בגובה העיניים. אם אתם תמשיכו להפגין, חברות התרופות לא יוכלו להרוויח כסף. בגרמניה, אגב, פתרו את הבעיה יותר טוב. איך? הם מחלקים לילדים חליפות חול. כן, חליפה כזאת כבדה, שזה גורמת לא להתפרע ולא להתעצבן, לא לנשום גם, אבל זה לא חשוב כרגע. ויש לי שיטה יותר טובה. מה? שרשראות ברזל שקושרות אותם למקומות. יפה, ומספר קטן שלא ילכו לאיבוד. אתה מבין? זה הגרמנים, הם יודעים מה לעשות. כן. אז יש מה ללמוד מהגרמנים. המון מה ללמוד. בנושא של ריכוז. כן. אז אני מודה לכם, לי הסתיים הריכוז מההפגנה, הכל תמיד.